אתה חושב איזה נייר על ידי כאן, כן? מה? לא, אל תזיע. אוקיי, שלום לך. שלום. תודה שהסכמת להתראיין אצלנו בצוות גמלאי צה"ל. צוות, יש לנו מקום חם. ואני מבקש ממך קצת תספרי מה את עושה, מה עושה פה ההתעסקות שלך ביום יום, בהקשר של גמלאי צה"ל, סניף ראשון. בבקשה. בית יצרה בראשון לציון נמצא פה במקום כבר 14 שנה, מעל 30 שנה בעיר, ומאז ומתמיד מתנדבים אצלנו אנשים שהם בצוות, אנשים שהיו רגילים עוד משחר ילדותם להיות במקומות שדורשות התנדבות, דורשים לתת הרבה יותר ממה שנותנים האחרים, ובאופן טבעי לאחר צאתם לגמלאות, בגיל מבוגר יותר, מוצאים דרכם אלינו. מה עושים ביום-יום? תני דוגמאות יש לנו, ל... יש לנו שירותים שונים, ותמצא בכל מקום את חברי צוות שמתנדבים. בשעת הציוד כמובן שאנחנו ידועים כמשל לציוד, יש שם מתנדבים שנותנים שירות לקהל, במחסן, נותנים ציוד, מתקנים ציוד, משאילים ציוד, מסבירים על הציוד. יש לנו שיקומון, שהוא מרכז יום שיקומי לאנשים צעירים, וגם שם אנחנו נמצא את המתנדבים של צוות ששמחים לתת, להדריך, להנגיש, להוביל, לעזור לאנשים בשיקומון. יש לנו נכוניות, נכוניות יש גם אנשי צוות לאורך הרבה שנים. הנכוניות זה שירות שלוקח ברכב, מונגש לנכים, רק לאנשים מרותקים בכיסאות גלגלים, והם נהגים, לוקחים אותם גם לטיפולים, גם למקומות שמחה, כמו בערב מסיעים אותם לשמחות וחתונות של המשפחה, כי אנשים האלה הם לא ניידים, למשפחה גם קשה להוציא אותם, ואנחנו מתורגלים ושמחים לעזור. יש לנו שירותי בית וקהילה שמבקרים, חולים ואנשים מרותקים לביתם, למיטה, באים ומנעימים את זמנם. ועוד נגוון רב של שירותים, מוקד מצוקה, ונשמח מאוד שחברי צוות המתבגרים יותר שפורשים במשך השנים לאט לאט, יבואו מתנדבים חדשים לחבריהם, ישתלבו. אנחנו כאן צוות של כ-400 מתנדבים, מהם תמצא בכל מקום גם את חברי צוות. תארי את הפרופיל של מתנדב צוות. איך הוא, מי הוא, מה הוא, ואיזה גיל הוא. איך הלויאליות שלו לעבודה? אני, כפי שאמרתי, אנשים, מתנדבי צוות, זה אנשים שבעברם הצבאי היו, נרתמו לכל משימה, היו בימים שהם לא ימים, בלילות שהם לא לילות, שבתות וחגים, נתנו את עונם ואת כל מה שיש להם למדינה. וההתנדבות תבועה בהם. באופן טבעי הם כאן ממשיכים, בגיל מתקדם יותר, מבוגר יותר, לתת לאנשים, לתת לכל מי שמבקש עזרה. אנחנו כאן, כיוון שמבחר השירותים הוא מגוון ביותר, גם שירות לאנשים, גם לשמוע ולהקשיב לזולת, גם נהגים, גם אנשים שבאים ממקום טכני. לכל יש מקום, כי יש לנו כאן גם בית מלאכה, גם מרכז לוגיסטי, גם כפי שהסברתי שיקומון אנשים נכים, גם השאלת ציוד. אנחנו מוצאים לכל אדם בנטיות הטבעיות שלו ובעברו המקצועי דבר שמתאים לו. העיקר זה הלב הגדול, הלב הרחב והמסירות והמחויבות. כולם עם אזור ראשון לציון? באופן טבעי, כאן אנשים, יש לנו כאן אנשים גם מראשון, מנס ציונה, מיישובי הסביבה, אבל כאן הרוב גרים בראשון, אבל באים אלינו גם מנס ציונה, גם ממקומות אנשים, מהמושבים בסביבה. אנשי צוות הרי נמצאים בכל נקודה על פני המדינה, וגם אנחנו מגיעים לכל נקודה, ככה שכל האנשים שגרים במרחב של ראשון לציון מוזמנים לבוא ולהתנדב. אנחנו פשוט מחכים לכם, כי אנחנו צריכים את האנשים הכי טובים, ואנשים טובים מוצאים בצוות. תודה רבה.